נראית שבן אדם, אתה יודע, אדם, אלה שמתגרפים, אני זוכר שהייתי ילד, אז היה איזה אחד שרצתי אותו מאוד, קראו לו הרב ברוסלי, זצ"ל, זכר צדיק, וזה קיצר הרב ברוסלי, כן, חברותא של נגסקי, חבר הזמן היה אחד החזקים ביותר, הוא היה בבריסק בהתחלה, עבר לקומרנה, ואז העבירו אותו לקטע שיותר של נגסקי, היה יפה. בקיצור, יום אחד רציתי לראות אותו שהוא היה, כשהייתי יותר ילדים, ב-16, והראו לי אותו כבר מבוגר, תראו אותו בסרטים צעיר, אני שנים, מאה שאני ילד מתחפש לברוסלי, מכיתה א' עד כיתה ח', רגיל, שנים, זה היה הרצה שלי, כן? ואיתם אתה אומר אותו, זקן, זה ברוסלי, אחי, זה ביסלי, זה אפילו ביסלי אוסף, זה ביסלי של הטילים של בני ברק, אתה יודע, של הבקסי והאלה, אתה יודע, והמאולינג והדברר, אפילו לא אוסף, אפילו לא אוסף, לכן פינת החיים מתים פה הרבה ברווזים, למה? מאכילים אותם של הטילים, כן? בשפה אריאל, מאכילים אוסף, קרנף קרנף, פה אתה רואה, ביסלי, בקסי, הקרנף נפטר, לכן הביאו עכשיו גוזל חדש, דרך אגב. וקיצור, לא משנה, מה שלא, זה בני ברק, אתה יודע, פינת החיים של בני ברק, קיצור, רואים רבותיי, זה אלה של הדברים, אלה של הדברים, מבוגר, מתאגרף, אתה רואה מתאגרף, גם בכדורגל, מי ששחק פעם בכדורגל יודע, עד גיל 40-42, הוא תולה את הנעליים, תולה את האדידס, ומה עובר להיות מאמן, כן, נהיה מאמן, ככה, זה בגיל 42 יכול לרוץ, חבל הזמן, הוא לא יכול לרוץ, שבא עכשיו הולד, רבותיי, שקיע קרס, כדור, כדור עודף אחרי כדור, אתה יודע, קשה לו, קצק אחד סופר, אתה אומר, כדור עודף אחרי כדור, בקיצור, בואי, סיימן גיל 40 יפה, אבל תראה מה, 40, רק התחלת אחי, 40, מה זה מתחיל הבינה, אז מקבלים שכל, וואי, מה, ואז מתחילים, 50, 60, אם אדם זוכה, להאריך ימים, וואי, עוד ילבול בסביבה, תראה את הרב אליושי, תראה את מרן הרב עובדיה, הרב שטיינמן, תראה גדולי עולם, איזה ידע, איזה ידע, וכל זה בגיל 80 ו-90, מצליחים להגיע לדרגות עילות, אומר הרמב״ם, אז תלמידי חכמים, בדרך כלל הם נהיים, תחדש כנשן אורי, הוא מתחדש, הוא מקבל כוחות, הוא מקבל עוצמה, אומר, היה נס, שרב לצר בן עזר נהיה זקן. כאילו זה נס לרעה כביכול, שיהיה ראשי, מה זה לרעה? כאילו אשתו רוצה שיישאר צעיר כביכול, לכאורה, לא, כן? אולי גם זה אמרה לו, שמע, לא כדאי לך לעלות את זה, שלא תאבד את החתיכות, אתה יודע שמישהי פעם ראה תמונות של גדולי ישראל, אני חולה על הדברים האלה, יש ספר על גדולי ישראל, אתה רגיל לראות אותו ככה עם הזקן, אתה יודע, כמו אריה, וכל זה, פתאום אתה רואה שהיה בחור, אתה רואה אותו עם המגבעות של פעם, אתה יודע, כמו איזה קוסם, אתה יודע, זה חצי כומר, חצי כומר, חצי קוסם כזה, אתה יודע, זה האפיפיור ה-16, אתה לא מאמין שזה בא מהגדול ישראל, פעם ראיתי את התמונה של פורת יוסף, זה בכלל מפחיד, חבל הזמן, אתה יודע, כולה ככה מגבעת ככה הצידה, ושפם קטן, חליפה אפורה כזאת, ויש כמו המחסנים של החמאס, זה נראה, אתה כאילו מרגילים פיגוח, חבל על הדבר, ואין, צריך גדולי עולם, זה היה אופנה של פעם, לא תדע מה יעשו עלינו, כן, אי אפשר לדעת מה יעשו עלינו, איזה כובע יציאה אז, וכן יצרקו על הכובע שלנו, טוב, בקיצור, מה שלא יהיה, רבו ישראל, זה היה של הדברים, מה היה של הדברים, זה אופנה, זה אופנה, גדולי ישראל, רב לצר בן עזריה קודש קודשים, רב יהושע, בור סיד, שם הגמרא של בעין חטא, אבל הגמרא שתי הידיים שלי, זה כמו המקד של הספר תורה, וזה הגיליון של הספר תורה, שהוא מת, שהוא נפטר, הידיים זה שגוללים, הלב זה הקלף של הספר תורה, הוא היה רב של רבי עקיבא רבותיי, ואם הוא היה רב של רבי עקיבא, אז למה רבי עקיבא הוא בא לרבי עקיבא? אתה רוצה את הרב, בגלל שלב, עד כאן זו שאלה שנייה, סיכמתי אותה ומציתי אותה,